בחסות. מהיום יש ביד שתיים דרך חדשה למצוא דירה. אז מה הפלא שלא לוחצים ידיים לפני שבודקים ביד שתיים? יש יד שתיים! אומרים שהשוק ירד בעשרות אחוזים, ויש כאלה שאומרים שהשוק מכאן רק יתחיל לעלות, ומחירי הנפט כמובן. מה דעתך? תראה, זאת אחת הבעיות של הכלכלנים בעולם כולו, זה שאנחנו חלקם מתייחסים למקצוע...